בואו איתי לפתוח להקיוטים. דרום איטליה עם סלסיצ'ה, ואנחנו נפתח את זה עם כזה ירקות שורש מסופריטו. שמה להם המטבח האיטלקי קיבלה את הדבר שלי. מתרגשת. חיבור קצת לא קונבנציונלי. למדתי את זה מהאיטלקים, עושים את זה בואו איתי גם נפתח מכונה. אבל החיבורים שלי, כאילו הרימו לי גבה בהתחלה. ומה, למה שמה לימון עליהם? אמרתי להם, אני מישראל, אני לא מאיטליה. אנחנו אוהבים לימון. הלו. סיקרט. אהבתי באיטליה כשהייתי קטנה. דולדול. וואו. כל פעם שאני באיטליה, אני פתאום... זה מטורף. מגיעה הביתה ומחר שחוזר את זה. בואו תראו מה יש לי בקומה למעלה. זה יספר לכם למה אני רוצה דולדול. יש לי 4 דולדולים. וזה מטורף. טוב, יאללה ביי, זה מה שיצא לי מכונה ביי. יצא להקיוט, רגע. אם זה סיקרט אני בוחר. טוב, ביי.